נגמר לי קטע עם האלכוהול, אתם מתרוצצים ואתם מה אני מה הוא עשה טדי? לא הבנתי, מה הוא עשה טדי? הוא שנייה עושה לי הליקופטר בפנים. שם עומד מישהו צליסת מול הפנים. מישהו צליסת מול הפנים. מה הוא עשה? מה זה? מה הוא עשה לך? לא הבנתי. בר, תגיד עכשיו. מחר אני רואה את עצמי בפייסבוק בלי הכותרות, הבן אדם הראשון בעולם. שמה עשה? שמה עשה? בר, מה הוא עשה לך ליד הפנים, אחי? לא הבנתי. מה, טדי, מה עשו לך ליד הפנים? הוציאו לו קינג'אר בפנים. עשו לו קינג'אר. טוב, סרטום במקום לא ידוע.カレーを